הזכות של המדינה הזאת להישאר יהודית, מדינת ארץ ישראל היהודית. ברגעים אלו, כשאני מדברת איתכם פה, מפגינות אלפי נשים מאריתריאה וסודאן, עם כל הילדים שהם ילדו פה, על חשבון מדינת ישראל. קמפיין המסתננים ממומן, מאורגן ומתוקצב, שוב, כמה מפתיע, על ידי ארגוני הקרן החדשה לישראל. הם באו על מוכן לשבת במדינה שלי? איפה צדק? איפה הממשלה? בשבוע הבא יתקיים דיון בכנסת שהוועדה לעובדים זרים לא תטפל במסתננים. אנשי זכויות האדם הולכים לבגצים, מממנים אותם. זה השמאלנים, זה הבעיה. זה חברת בת של אל-קאעידה. הקרן החדשה נותנת כסף. אז היא בסדר. היא בסדר. אז יש פה מישהו שהוא נגד הקרן? בוודאי. השאלה היא נגד הקרן או בעד הקרן? הקרן נותנת לסודנים? לעשות הפגנות. לעשות הפגנות, נו. נו, נותנת להם תקציב, בסדר גמור. אני חושבת שאתם צריכים להיות קצת יותר ברורים, יש פה איזושהי אי-הבנה. אי-הבנה, יש פה איזושהי סתירה. אני פה כי אני נגד ואני מוכן נגד אם תרצו. עושים פה הסתה שנריב אחד עם השני, זה מה שהם עושים. ונגדם אני יוצאת, שיצאו לנו מהשכונות.